להכין את הנירות לכובד שבת להבריא קרצפות לכובד שבת בינתיים זוז, נו זוז מהמטבח הכל לכבוד שבת יו, זה פאזל ענק ענק? כן, זה בטח מה זה קשה לא נורא, אם הפאזל הזה ענק מדי בשבילך אתה יכול להראות על מישהו גדול יותר בבית והוא ידע להסתדר עם זה מה פתאום? פאזל ענק זה כל הכיף שלום לכל מי שמפרגנים מעצמם שתי דקות על פרשה באמצע יום שישים. אחת השאלות המציקות שנשאלות על חטא המרגלים היא מה בדיוק ציפו מהם לעשות? הם מגיעים לארץ ישראל ורואים ענקים. מה, לא ידווחו על זה? הם היו אמורים לטייח את הנתונים הקשים בארץ ישראל? יכול להיות שבאמת המרגלים עשו עבודה נהדרת. הם סיפרו על הפירות הטובים וציינו גם את נקודות החולשה, אבל המסקנה לא לעלות לארץ היא הבעיה. להגיד שיש בעיות זה לא רע. עד רבה, בספר דברים, משה רבנו בעצמו יזכיר לעם ישראל שיש שם ענקים בארץ. וזה חשוב שיהיו בענקים. אחרת עם ישראל לא יזדקק לעזרת השם וייחס את כל הניצחון לעצמו. כלומר, נכון שיש בעיות, אבל לפעמים יש להן פתרון, ולפעמים הן קיימות בדיוק כדי שנחשוב שאנחנו לא יכולים להתגבר עליהן ונבקש עזרה. חשוב להתריע על בעיות. חשוב גם לדעת שיש דברים בלתי אפשריים, ואז לבדוק לאן הם מובילים אותנו, איך מתמודדים איתם, ואיך גם דרכם עלו נעלה. שבת שלום. נראה לי שזה בכל זאת קשה, אני חושב צריך פה עזרה מיוחדת. אתה צודק. יהי רצון שתהיה לי סייעתא דשמיא עם הפאזל. לא לזה התכוונתי, רציתי שאני אעזור לך בפאזל, אפשר? אה, יאללה, בוא תעזור לי.